Culture Buzz, Shalom. My name is Sarai Shavit. I was born in Hod HaSharon. Now I live in Tel Aviv. I want to read to you one of my poems that I wrote to my mother. לנצח אחפש את העטיפות הסגולות, קשורות בסרטים אדומים, מבריקים, לבנים. לנצח, קופסה בתוך קופסה בתוך קופסה, אבקש את כל המתנות. איפה את, איפה את, איפה את? נעלמת לך בין הקירות, בין מולקולות האוויר, איפה שאי אפשר לגעת, למשש. היית קונה לי מתנות קשורות זו בזו, ממהרות לקרוע מעל עצמן את העטיפות, כמו ים, שקורע את עצמו גלים גלים. ומה מתחת? רק סלעים. אני מדפדפת בין חנויות הרעבה. אם זה יפה, אני קונה בכל הצבעים, כמו שאת היית קונה. צופה בך מתחמקת כמו מעלית בין הקומות, פורטת עודף, משלמת לאט, אחד-אחד, בהמון מטבעות. נשמרת איתי בתוך רוחסן, בתוך פתק. לבדי אספור מטבעות וחורים. אקשור סביב הריק את הסרט.